לפעול, היא המעיין הגדול שאנחנו בסופו של דבר נרד אליו, שפיעה גדולה מאוד של מים. אפילו בתנ"ך זה נזכר בשלב יותר מאוחר בתור מים רבים אשר בגבעון. זאת אומרת, הכמות הגדולה הזאת של המים פה הייתה נקודת ציון מאוד מעניין. העיר נמצאת פה למעלה, החומות של העיר, מי שמסתכל בצילום אוויר על הגבעה או מסובב כאן יכול לבוא ולגלות איזה שהם קווים, ויותר מאוחר גם התגלו קטעים מסוימים של החומה שהקיפה את העיר. אני מדבר על חומה של עיר כנענית, הגבעונים, כל הסיפור של יהושע פרק ט' והברית עם הגבעונים. צריך לקיים ברית, לא לקיים ברית, ברית שנעשתה בהונאה בצורה כזאת או אחרת, נושא מעניין מאוד לדיון גם היום. העיר הזאת הייתה למעשה על ראש הגבעה פה למעלה. על המדרונות היו מתקנים חקלאיים, כמו למשל הגורן של של היישוב, של העיר, מה שנקרא בית הגרנות, או השכונה שנקראת בעבית בידר, הזכרנו את זה באוטובוס שלנו, וכמובן היו מתקנים חקלאיים נוספים. בחלק הדרומי ובחלק המזרחי של המדרון היה בית הקברות של העיר. עד היום יש שם קברים מימי בית ראשון. אני מתרגש, כי הסיבה היא שמי שישב כאן זה המשפחה של שאול המלך. הפסוק אומר, ובגבעון ישבו אבי גבעון, ואחרי זה כל המשפחה. זאת אומרת, בהחלט ייתכן מאוד שאבותיו של שאול המלך קבורים כאן באיזשהו מקום, ועוד לא מצאנו בדיוק, אנחנו לא יכולים לחתום על הקבר עצמו, שאול עצמו לא קבור פה. ישראל. מי אגב היו הגבעונים? במאמר קצר ממש אנחנו פוגשים אותם בהמשך ביהושע י"א, כתוב לא הייתה עיר אשר השלימה אל בני ישראל בלתי אחיווי יושב גבעון. מכאן אנחנו לומדים שהגבעונים במוצאם הם העם אחיווי. למה זה חשוב לזכור את זה? לחיווים היה מפגש טראומטי קודם. בעוד כל עמי הארץ פוחדים מעם ישראל בגלל השמועות שהם קיבלו מהניסים הגדולים והמלחמות והניצחונות בדרך ביציאתם ממצרים, ואחר מכן כיבוש יריחו וכיבוש העי, הרי שלחיווים יש זיכרון היסטורי טראומטי קודם. אנחנו יודעים את הסיפור המפורסם בשכם, יעקב ובניו בשכם וחמור, שהם היו חיווים, ואם כך הם חשו את נחת זרועם של עם ישראל עוד ביותו שבט קטן בשכם. מדרש ויסוב היחנו מספר שהמלחמה אחר כך המשיכה ובני ישראל כבשו את כל האזור, אבל אין ספק שהחיווים שזוכרים באירוע המכונן ההיסטורי שלהם את חורבן העיר העיקרית שלהם שכם בצפון בשומרון, בצפון יותר, זוכרים את בני ישראל כאירוע טראומטי, ולכן אולי זו הסיבה שהם הראשונים לבוא ולקרות ברית. ואיך הם עושים את זה? אז התנ"ך מספר לנו שהם הגיעו בעורמה, לבשו שקים בלים לחמוריהם, נודות יין בלים, מבוקעים וכן הלאה, לחם מטולה וסמלות בלות, ובאו לעם ישראל כאילו הם עם נוודים. אמרו לנו, קירתו לנו ברית. בני ישראל בהתחלה מתלבטים, אבל לאחר מכן, בלי מה שנקרא להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא, הם כורתים ברית. ויעש להם יהושע שלום ויקרות להם ברית לחיותם וישבו להם נשיאי העדה. כאן הם מקבלים שבועה שתגן עליהם לאורך הרבה זמן. ויהי מקצה שלושת ימים אחרי אשר כרתו להם ברית, וישמעו כי קרובים הם מגלים את התרמית שלהם, ואז כתוב את ארבעת ערי הכפירה. ויסעו בני ישראל ויבואו אל עריהם ביום השלישי, ועריהם, אלה הערים של הגבעונים. אמרנו הגבעונים הם חיווים, כאן קוראים להם גבעונים, יכול להיות משום שהעיר הראשית שלהם הייתה כאן גבעון, זאת אומרת הם נקראים גבעונים על שם העיר, חיווים במוצאם, אבל גבעונים על שם מקום מושבם או ערי ממלכתיהם, וזה גבעון כאן, כן, הכפירה, היום אנחנו מכירים תל כפירה ליד מעל קטנה, בארות, אל בירה ככל הנראה, וקריאת יערים, אנחנו יודעים, האתר שנמצא בסביבות אבו גוש. ולא יקום ישראל כי נשבעו להם וכן הלאה. אבל מה הם עושים? מה העונש שלהם? מאחר ולפגוע בהם הם לא יכולים. ויאמרו להם הנשיאים, יחיו ויהיו חוטבי עצים ושואבי מים לכל העדה. אז
זה העונש שלהם, להיות שואבי מים וחוטבי עצים לכל העדה. אבל כשזה מגיע לביצוע, שימו לב לטוויסט בעלילה, ויתנם יהושע ביום ההוא חוטבי עצים ושואבי מים לעדה ולמזבח אדוני עד היום הזה, אל המקום אשר יבחר. זאת אומרת, בכל מקום אשר יבחר, פה לא כתוב אפילו איפה, אל המקום אשר יבחר, הגבעונים באיזשהו מקום מקבלים תפקיד של עוזרי הלווים או הלווים, ואנחנו תכף נראה שיש לזה משמעות מאוד רצינית. אז בהמשך אנחנו מכירים את הסיפור מספר יהושע, שעמי הארץ ששומעים על הגבעונים שקורטים שלום מחליטים לצאת למלחמה. הגבעונים, אנשי גבעון, שולחים שליחים ליהושע, מבקשים שיציל אותם. יהושע עולה מן הגלגל ובמערכת מאוד ניסית מצליח לנצח את קואליציית המלכים ברשות המלך, מלך ירושלים. מתרחש נס שמש בגבעון, כאן מעלינו דום וירח בעמק הילון, כדי שיום המלחמה יארך והניצחון יהיה מלא, ויהושע מכה את כל המלכים. אמרנו מקודם שהגבעונים הופכים להיות שואבי מים וחוטבי עצים למזבח, וכנראה הופכים, מקבלים איזשהו סוג של מומחיות לקודש. ואנחנו ניתקל בזה בצורה מאוד מעניינת הרבה זמן אחר כך. אנחנו יודעים את הסיפור של אהרון שנשבע ומונח אצל הפלישתים, והפלישתים מוקים בעקבותיו, ולכן הם מחליטים להחזיר אותו בצירוף מנחה. הם מניחים אותו על שברים ואומרים, בבקשה, בוא נראה לאיפה אהרון הולך. מגיע לאזור בית שמש, כן, ובית שמש קוצרים קציר חיטים בעמק, וישאו את עיניו ויראו את אהרון וישמחו וכולו וכולו. והנביאים הורידו את ארון השם, את ארגז אשר איתו, ישימו את אבן הגדולה, בית שמש מעלים עולות. ואז כנראה שהם לא יודעים איך לטפל בארון, כי קורה מה שאנחנו אחר כך נראה בארון, קורה עוד כמה פעמים. ויח באנשי בית שמש כי ראו בארון השם, ויח בעם 70 איש ו-50 אלף איש, והתאבלו העם. סיפור טראומטי, העם לא יודע איך לטפל בארון, הוא לא יודע איך להחזיק אותו. אם כך נצריכים כרגע להחזיק אותו, ולמי קוראים? כנראה שצריכים לקרוא למומחים. ויבואו אנשי קריית יערים, זוכרים, אחד מערי הגבעונים, ויעלו את ארון השם ויביאו אותו אל בית אבינדב בגבעה, ואת אלעזר בנו קישור לשמור את ארון השם. ויהי מיום שבת אהרון בקריית יערים, אחד מערי הגבעונים אמרנו מקודם, וירבו הימים והיו 20 שנה, וינהו כל בית ישראל אחרי השם. בהמשך גם כן אנחנו קוראים על העברה של אהרון מבית אבינדב, כן? גם אז דוד עולה, גם אז יש לנו סיפור שלא יודעים לשאת את אהרון, גם אז מכה בפרץ עוזה וכן הלאה והלאה. אנחנו לומדים מכאן שהגבעונים, כנראה בהיותם חוטבי עצים ושואבי מים למזבח, הם הופכים להיות איזשהו סוג של מומחים לקודש, או יש להם ידע איך מטפלים בכלי הקודש. ובאמת דוד עולה, לוקח את אהרון וכולו. אנחנו שומעים גם על שמואל שמעניין, אני רק אזכיר את זה במאמר המוסגר, בתקופת שמואל נמצא כאן המשכן, אבל ששמואל סובב בפירוט של הערים, אנחנו רואים שהוא סובב בית אל, גלגל, המצפה, ושופט את ארץ, את ישראל, את כל המקומות האלה. אנחנו לא קוראים כאן על גבעון. אז מעניין, דיברנו על זה שהגבעונים מקבלים הבטחה, קורטים ברית עם יהושע, שלא ייגעו בהם לרעה, ולמעשה נחלתם, שטח האזור שבו הם יושבים, נופל בנחלתו של שבט בנימין. ולכאורה שבט בנימין, שבט שמקבל נחלה לא גדולה, נחלה יחסית קטנה, יושב כאן כאשר הגבעונים נטועים עמוק בתוכו. בתחילת ימי השופטים יש את האירוע של פילגש בגבעה, כמעט כל שבט בנימין נכחד, נשארים ממנו מתי מעט, כ-600 שמתחתנים וכולו, כל הסיפור, עם יבש גלעד ונערות המחוללות בקרמים. ובמשך הזמן לוקח להם עד שהם ממלאים את נחלתם. אנחנו מגיעים ונקפוץ קדימה לימי שאול, או יותר נכון בית מורשת שאול, במאמרו המצוין של ז'אבו ארליך בקובץ מחקרי יהודה ושומרון, שיושב מקודם, הזכיר אותו בחצי נשימה, בחצי פה,
יש באמת מאמר יפה שמראה ששאול או בית שאול, החל מסבו, כן, תכף אנחנו נפרט את זה, הוא הראשון לערער את מקום מגוריהם של הגבעונים, או להתיישב למעשה בתוך הרי הגבעונים. ואנחנו קוראים על זה באמת, בגבעון ישבו אבי גבעון בשם אשתו מאחה, ובנו הבכור עבדון וצור וקיש ובעל ונדב, ונר הוליד את קיש וקיש הוליד את שאול. בדברי הימים גם קצת בסדר אחר, כן, בגבעון ישבו אבי גבעון יהואל, שם אשתו מאחה, ובנו הבכור עבדון צור וקיש ובעל נר ונדב, ונר הוליד את קיש. אז אנחנו רואים את הסבא אביאל או אוהל בגבעון, כן, הוא יושב פה בגבעון, אחד מערי הגבעונים, מתחיל התיישבות יהודית כאן, התיישבות ישראלית. האבא, קיש, גר בצלע, שם הוא גם לאחר מכן, צלע בנימין, גם לאחר מכן הוא ייקבר, כן, בצלע, יחד עם ילדיו הנוספים. ואחד, אם כך, שאול, גם שאול מתפרס לעוד נחלה של גבעונים, וכמו שמזכיר זז'אבו במאמרו, אנחנו לומדים ששאול היה ממשפחת המטרי, כן, בגורל, מימלך וילקד משפחת המטרי, וליד תל כפירה, ליד כפירה חורבה שנושאת את השם חירבת אל מטרי, גם היא סמוכה לאחד מערי הגבעונים, כנראה משמרת את שם המשפחה, משפחתו של שאול. אם כך, אנחנו לומדים שסבא ואבא ושאול עצמו הם הראשונים, נקרא לזה, לפגוע בברית שנקראתה בין בני ישראל לבין הגבעונים. חז"ל ילמדו אותנו בסוף ששאול עשה זאת כי בקנאו קינתו לשבטו, השבט עלה וגדל ואין להם מקומות להתיישב, ובתוך, ממש בתוך הגרון שלהם נמצאים אנשי גבעון, ולכן הוא לכאורה מפר את הברית ומתיישב בערי גבעון. אגב, מהמקרא אנחנו נראה ששאול באמת, בית שאול, לא יהודים אצל הגבעונים. כבר במרידה של דוד בשאול, האנשים שבאים אליו, אלה הבאים אל דוד לציקלג, עוד עצור מפני שאול בן קיש, והם הבגיבורים עוזרי המלחמה, נושא קשת, מימינים וכולו, זאת אומרת, אנשי צבא שמסייעים לו. אז יש שם את הרשימה. הראש אחיעזר ויואש בן בני השמה הגבעתי, כן? בהמשך שלנו, וישמיה הגבעוני. אלה אנשים שמצטרפים לדוד במרידה במלכות שאול. הפרה הזאת של הברית עולה בסופו של דבר לבני ישראל בימי דוד, כנראה באיזשהו סוג של עונש מלמעלה. ויהי רעב בימי דוד שלוש שנים, שנה אחרי שנה, ויבקש דוד את פני השם, ויאמר השם אל שאול ואל בית דמים אשר המית את הגבעונים. כאן דווקא בתקופת דוד השם מגלגל את החטא של הפרת השבועה לגבעונים ומביא רעב, ובני ישראל נשבו להם ויבקש שאול להכות אותם וכולו. ויאמר דוד אל הגבעונים, מה אעשה לכם? דוד הולך אל הגבעונים ואומר להם, איך אני אפצה אתכם? אתם זוכרים, אמרנו, גבעונים שונאים מאוד את בית שאול, הוא מבחינתם הסמל לאלה שפשעו ובאו בגבולם, והם אומרים, אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו נעניש להעמיד בישראל. ויאמרו, מה אתם אומרים? אעשה לכם. ויאמרו אל המלך, האיש אשר קילנו ואשר דימה לנו נשמדנו מתייצב בכל גבול ישראל, ויותנו וינתן לנו שבעה אנשים מבניו, וקענום להשם בגבעת שאול בחיר השם. זאת אומרת, אנחנו מבקשים באופן אישי לפגוע בבית שאול, לקחת שבעה מצאצאה ולהוקיע אותם בגבעת שאול. בתנ"ך נכתב גבעת שאול, הכוונה כנראה בעיר המלוכה, גבעת שאול, אבל כנראה שיש מסורת אחרת, משום שבתרגום השבעים, תרגום השבעים מתרגם את הפסוק, את סוף הפסוק הוא כותב, בגבעון בער השם. דווקא כאן, בגבעון, במקום של הסמל, של העיר המלוכה, עיר הבירה שלנו, שכאן בא שאול בגבולנו, כאן אנחנו נעשה את סיפור ההוקעה. הסיפור הוא באמת מאוד מזעזע. ויחמול המלך על מפיבושת וכן, ואז לוקח את שני בני רצפה בתיה ואת חמשת בני מיכל והוא ממית אותם ותולה אותם. וסיפור מאוד עצוב אנחנו קוראים על רצפה בתיה שלוקחת את השק ותתהו לדצור מתקעת קציב וכולו, ולא נתנה את עוף השמיים לנוח עליהם יומם ואת חיית השדה לילה.
כנראה שהסיפור הזה מזעזע גם את דוד המלך, והוא מבין שבעוד ביד אחד הוא נתן לגבעונים להכחיד את שבט שאול, או להוקיע את משפחת שאול, ביד השנייה הוא צריך לעשות איזה משהו אחר כדי לפצות על כך. וילך דוד ויקח את עצמות שאול ואת עצמות יונתן בנו מאת בעלי יבש גלעד אשר גנבו אותם מרחוב, כן, אחרי הסיפור בבית שאן, ויאספו את עצמות המוקעים ויקברו את עצמות שאול ויונתן בנו בארץ בנימין. איפה? בצלע, בקבר קיש אביו. אם כך, כשאנחנו נמצאים כאן בגבעון, אנחנו צריכים להבין ורוצים להבין מה המקום הזה, מאיכן מקורו, הרי שאנחנו מדברים על הגבעונים ומבינים שאנחנו מדברים על עיר שהייתה כנראה עיר הבירה או אחד הערים החשובות שלהם, שבהמשך בזכות שאול הופכת להיות גם עיר ישראלית וכן הלאה והלאה. אני רק אמר בקצרה לגבי גבעון. גבעון, אמרנו, מוזכרת כעיר בנחלת בנימין יחד עם ערים נוספות כאן בסביבה. בהמשך, כאשר הלוויים ניגשים ומבקשים את נחלתם לפי מה שהובטח להם במדבר, וכל שבט צריך להפריש ערים ללוויים, אז בנימין מפרישים את גבעון, וגבעון הופכת להיות עיר כהנים, או שאמורה להיות לכהנים, ולא סתם לכהנים אלא לבני אהרון, ולבני אהרון הכהן נתנו את, כן, ממטה בנימין, את גבעון ואת מגרשיה. הגבעונים במדרשים וגם בגמרא כנראה אנחנו לומדים שהם חזרו יחד עם בני ישראל, הם גולים איתם יחד לבבל וחוזרים איתם יחד בשיבת ציון. האם שאנחנו אומרים שהגבעונים הללו הם הכוונה ישראלים, אותם ישראלים שבאים לגור בגבעון בתקופת שאול, או שזה ממש הגבעונים? אני דווקא מהפסוק מדקדק שזה היו ממש הגבעונים. כנראה הגבעונים נטמעו איכשהו חלקם או כולם בתוך עם ישראל, יוצאים איתם לגלות וחוזרים, ואנחנו רואים אלה בני מדינה העולים משבי הגולה אשר הגלה נבוכדנצר, כן, וישובו לירושלים, ויהודה איש לעירו, הבאים עם בבל. וכתוב בני גבעון 95. בנחמיה אנחנו כבר רואים אותם גם כן בונים את יחד את החומה סביב ירושלים, ועל ידם החזיק מלטיה הגבעוני וידון המרוני אנשי גבעון. מכאן אגב אני מדקדק שמדובר בעם הגבעוני, כי אם יש פה ממש חלוקה, יש אפשר לומר גבעון על שם עירו, גבעוני זה יכול להיות יהודי, ישראלי, כן, שגר בגבעון לכן קוראים לו הגבעוני, זה יכול להיות הגבעוני כי הוא שייך לעם הגבעוני. שימו לב את הפירוט כאן, כן? מלטיה הגבעוני, זה כגבעוני, לא כגר בגבעון אלא כגבעוני במוצאו, ולעומת זאת ידון המרוני אנשי גבעון, הוא נקרא אנשי גבעון בגלל שהוא מתגורר בגבעון. אז הזכרנו מקודם את המשכן בגבעון, ולמעשה הפירוט ממש המלא על עובדה שיש כאן משכן בגבעון נזכר דווקא בספר דברי הימים. בספר דברי הימים א' אנחנו רואים את צדוק הכהן, אחיו הכהני, ולפני משכן השם בבמה אשר בגבעון. בפרק כ"א בהמשך אנחנו רואים שבעוד דוד המלך קונה את גורן אורנן היבוסי, כן, בירושלים, הוא כבר מכין את המקום לקראת בית המקדש, עדיין, כן, אנחנו רואים, כתוב, ומשכן השם אשר עשה משה במדבר ומזבח העולה בעת ההיא בבמה בגבעון, ולא יכול דוד ללכת לפניו לדרוש עליהם כי נבעט מפני חרב מלאך השם. ואכן דוד המלך קונה את בירושלים את גורן הארוונה היבוסי, ובהמשך מייעד אותו להיות המקום אשר יבחר. והתחזק שלמה בן דוד המלכותו ויגדלו ויום השלמה וכולו, כן, ואז אומר וילכו שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון, כי שם היה אוהל מועד האלוקים אשר עשה משה עבד השם במדבר. אבל ארון האלוקים העלה דוד מקריאת יערים בהכין לו דוד, כי נתן לו אוהל בירושלים. אז אם כך אנחנו רואים שהמשכן נמצא כאן, אהרון לא, אהרון נמצא בגבעת יערים. בהמשך דוד מקים את אוהל מועד בירושלים, ולכאורה יש לנו עכשיו פיצול.
אהרון יושב בגבעת ירים, בהמשך יעלו אותו לירושלים. בירושלים יש את אוהל מועד. זה ככה סקירה היסטורית ומקראית קצרה, אבל אנחנו נמצאים פה סביב בנר שר צבא לשאול, לקח את תשבושת והערבו מחניים, הם נלכו לגבעה. בקיצור, יש לנו את הסיפור המפורסם של פיצול הממלכות, שאול, יותר נכון, ודוד. ויצא אבנר בנר ועבדי ישבושת בן שאול ממחניים גבעונה. הם יוצאים ממחניים, מהאזור של מולך כרגע מפיבושת, ומגיעים לגבעונה, לכאן. ויואב בן צוריה ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון יחדיו. בריכת גבעון, נתאר לעצמנו את הבור הזה, הם נפגשים כאן. וישבו אלה לבריכה מזה ואלה לבריכה מזה. אנחנו יושבים פה מעורב, אבל כנראה שהם לקחו, חילקו את זה באיזשהו צד. שאול, עבדי, כאילו אבנר בצד אחד, יואב בן צוריה בצד השני, ומה שקורה כאן זה מלחמת אחים. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו נערים וישחקו לפנינו. ויאמר אליו, יקומו ויקומו, יערו מספר 12, וכן, ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו ויפלו יחדיו. כולם פה לוחמים מעוללים, אף אחד פה לא הולך להיכנע, כל אחד יודע שהוא הולך פה למות, ואפילו לשלוח יד איש באחיו. בכל אופן, הם חיילים ממושמעים, כולם נהרגים ביד אחד, הם חותכים, הם פוקרים, ביד השני הם מקבלים תקירה. ותהי המלחמה, רגע, נקרא, ואיפה הוא הקדם, יקרא למקום, אבל חלקת הצורים אשר בגבעון. אבל אם אתם רוצים לדעת איפה אנחנו עכשיו יושבים, אנחנו יושבים בחלקת הצורים אשר בגבעון. ותהי המלחמה קשה עד מאוד קשה. המנגף אבנר ואנשי ישראל, סיפור באמת טרגדי. טרגי זה שלושה בני צוריה, יואב ואבישי ועשהאל, ועשהאל קל ברגליו, מתחיל כאן איזשהו מרדף שמסתיים בסופו של דבר במדבר גבעון. במאמר מוסגר רק אומר שבגלל אותו מדבר גבעון, אז יואל אליצור נוטה לזהות את גבעון לא כאן, את הבריכה של גבעון לא כאן, אלא בחירבת אל מרג'מה שנמצאת בציר אלון. אנחנו לא ניכנס לזה היום. ובסופו של דבר אבנר עומד את המשפט, כן, במרדף הוא עומד את המשפט האלמותי שאנחנו מכירים אותו ומעדד כל פעם. ויקרא אבנר אל יואב ויאמר, על הנצח נאכל חרב, תאכל, סליחה, על הנצח תאכל חרב. בסופו של דבר אבנר דוקר, הורג את עשהאל, ועשהאל נופל, וכן הלאה והלאה. יואב נוקם בהמשך באבנר, ומגיע ואומרים פה יואב ועשהאל הגו לאבנר, על אשר המית את עשהאל אחיהם בגבעון במלחמה. זה הסיפור הטרגי הראשון שמתרחש כאן, מלחמת אחים, יד איש ברעהו. בהמשך אנחנו רואים שהמקום הזה חוזר לככב במרד נוסף, ושם נקרא איש בליעל ושמו שבע בן מקרי שמיני ויצא בשופר, אין לנו חלק בנחלה. גם כאן בסיפור הזה של המרד הזה מגיעים לכאן. ויאמר דוד אבישי, איתי אמר שבע בקרים מנשה, אתה קח את עבדי אדומך וירדוף אחריו, ויצאו אחריו אנשי יואב, הקראתי והפתי, וירדפו ויצאו מירושלים לרדוף אחרי שבע בן בקרי, הם עם האבן הגדולה אשר בגבעון. אבן גדולה אנחנו לא רואים כאן, אנחנו רואים את הבור, אבל אבן גדולה ככל הנראה איזשהו מזבח, או עגל עד, או איזשהו עד, או משהו פולחני אחר. נשים אותו כרגע בסימן שאלה, בסוגריים, מהי האבן הגדולה. וגם כאן עמסה בא לפניהם, ויואב פגור מגוי ולמשוב, והלך עבור אחר מוצמדת, וכל לו כן, ויאמר לעמסה, שלום אחי, ותוכל יד ימין יואב בסקן עמסה משקלו, ועמסה לא נשמר בחרב, וכאמור מוכה כאן ומת. אז אנחנו רואים שכאן זה כבר הופך מחלקת צורים להיות אפילו איזשהו חלקת דמים. המעניין שאנחנו בחלק מאותם, מהבריכה, הבריכה אשר בגבעון, אנחנו תכף נראה אותה, היא מושג מאוד מאוד בולט. זאת אומרת, רואים שמדובר באיזשהו דבר מוכר גדול. המקרא מתייחס אליו בפשטות בשם הבריכה אשר בגבעון. כנראה מדובר במושג מוכר, ידוע בפני העם, איזשהו משהו מונומנטלי או איזשהו משהו גדול. כמו שאנחנו תכף נראה, באמת מדובר במפעל מאוד מרשים. אני אסיים רק
שאמרנו כאן בגבעון מקבל שלמה המלך את נבואת המקדש, מטובה להקים את המקדש בירושלים. אז אפשר לומר שראשית המקדש בירושלים, יסודותיו לפחות בנבואה כאן. אגב, כאן בגבעון יש גם נביא, נביא בשם עזור, הנביא אשר מגבעון. כן, חנניה בן עזור, הנביא אשר מגבעון. ונסיים רק שגם באירועי החורבן כאן בגבעון, אז ישמעאל בן נתניה בן אלישמע שרוצח את את גדליה בן אחיקם, מגיעים לכאן. אז יש פה עוד מושג שאנחנו כרגע נתייחס אליו ואנחנו נראות אותו בהמשך. וישמע יוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר איתו, ויקחו את כל האנשים ויקחו להילחם עם ישמעאל בן נתניה, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון. מים המים הרבים אשר בגבעון, מקודם ראינו הבריכה בגבעון ולפתע מים רבים אשר בגבעון. אז המערכת שאנחנו רואים מאחורינו שתכף נלך אליה זה כנראה הבריכה אשר בגבעון, והמים אשר בגבעון זה המערכת הנסתרת שתכף ניכנס אליה. אז אני אתחיל טיפה עם הפרק הארכיאולוגי ואני אעשה איזושהי הפסקה וניתן לז'אבו להסביר על מה שאנחנו יושבים עליו. אבל שאלה, כן, טוב, שמי דוד אלגביש מהמחלקה לתנ"ך בבר אילן. יש המון מה לדבר על מה ששמענו עכשיו, אני אדבר בקודים. יהושע פרק ט', הברית עם הגבעונים. למה הגבעונים יזמו ברית עם ישראל? הגבעונים מרחיבים. החיבים עם שלא ידעו עליו שום דבר משום מקור חיצוני לתנ"ך. בתנ"ך בארץ ישראל נזכרים בשלושה מקומות, בגבעון, בשכם ובמורדות החרמון. כנראה עם קטן מאוד, מאוד זניח, לא מוכר. איך נאמר, הנוצרים של המזרח התיכון, והם מחפשים בעלי ברית, הם מיעוט פה. מה עוד מבדיל אותם מתושבי הארץ? המשטר שלהם מאוד מעניין. פה בגבעון אומרים אנשי גבעון ליהושע, ויאמרו אלינו זקננו וכל יושבי ארצנו. מה, אין מלך? אין מלך. מה קורה בשכם? בשכם אותו דבר. שכם רוצה דינה, אוספים את כל תושבי העיר לשער, ובשער דנים האם מסכימים לברית או לא מסכימים. מתקבלת החלטה על פי דעת קהל, אין מלך בשכם. אז המשטר שונה, העם שונה, ולכן הגבעונים הם אוטומטית מחפשים ברית, וזה עם ישראל. וגם בשכם אותו דבר, הם הסכימו לברית מילה ולהתחבר עם ישראל, אותו דבר, אותו סיפור. עכשיו מעניין שהכפר היחידי שנשאר בכביש מספר 1, כפר ערבי, זה אבו גוש. למה? שיתפו פעולה עם ההגנה, כן, בימים ההם, בזמן הזה. עכשיו, גבעון, ארבע ערים, כפירה, קריית יערים, בארות וגבעון. מעניין שיהושע נתן אותם לחוטבי עצים ושואבי מים. עכשיו, קריית יערים מזכיר חוטבי עצים, בארות מזכיר שואבי מים. זה לגבי הברית עם ישראל. לאחר מכן, בסיפור שקרה בשמואל ב' פרק ב', המלחמה בבריכה בגבעון, אם תראי את הדברית פעם אני אחפוש מה אני אדבר. אם כן, בבריכה בגבעון, הסיפור הוא כזה. כתוב, סליחה, אני אקח לי שתי דקות למצוא את הפרק הזה. הנה, יופי.
בבקשה. כתוב, ויצא אבנר בנר ועבדי איש בושת בן שאול במחניים גבעונה. מחניים זה הבירה של ישראל. אחרי מות שאול, אבנר פילג את הממלכה והקים ממלכה בצפון, ודוד מולך בחברון. ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון. הערה דקדוקית בלשון המקרא, ויצא זה עבר רגיל, יצא זה עבר רחוק, עבר שלפני עבר, מה שנקרא באנגלית פטפטי, ובכל השפות יש דבר כזה, רק בעברית חדשה אין. לכן כשכתוב ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו, כלומר שהם היו הראשונים שהגיעו לפה. מה מחפש יואב בגבעון הלב של נחלת בנימין, כפי שמענו עירו העיר של שאול? זאת פרובוקציה, זאת פרובוקציה. כן, דוד בעד איחוד הממלכה אבל בדרכי שלום. יואב אומר לו, אפשר גם להפעיל קצת כוח. כמובן כשיואב מגיע למקום, אז גם עבדי דוד, אז גם אבנר מגיע. מה פתאום יואב פה? אז ככה, ליואב יש אחריות שהוא יזם את הסיפור, לאבנר יש אחריות שהוא בעצם פילג את המלאכה וגרם להרבה אסונות. עכשיו כתוב ככה, אלה על הבריכה מזה ואלה מזה, כלומר יש מתח. מתח, תזכרו את מלחמת דוד וגוליאת, הפלישתים מכאן, ישראל מכאן. אבנר מציע, יקום הנערים וישחקו לפנינו דו קרב, אבל דו קרב בדרך כלל אנחנו מכירים אחד מול אחד, כאן 12 מול 12. המספר 12 הוא לא מקרי, מספר שבטי ישראל. יש פה תחרות על מי ינהיג את העם, בנימין, בית שאול או בית דוד. ויחזיקו איש בראש רעיו, זה המקרא מבקר בחריפות את הסיפור הזה, זה נשמע ממש אבסורד, אירוניה. כל לוחם החזיק את הראש של השני ונעץ לו חרב ממול ומתו ביחד. כן, דו קרב לא עזר כי לא הייתה הכרעה, כולם מתו. התפתחה מלחמת אחים שנהרגו בה למעלה מ-300 איש. עכשיו מעניין, מי ניצח? מי ניצח? יואב. אבל כשמנצחים, התנ"ך לא מזכיר כמה אבדות יש למנצחים. תזכרו למשל בקרב פילגש בגבעה, בשניים הראשונים כתוב רק כמה נפלו מישראל, לא כתוב כמה נפלו מבנימין. אבל כאן כתוב שנפלו 19 מיהודה, וגם עשאל, לוחם מפואר, ראש מחלקה, מפקד על 24,000, נפל. כלומר, שני הצדדים חוזרים אבלים וחפוי ראש, גם מחנה יואב שניצח, וזה ביקורת קשה על מלחמת האחים שפה. עכשיו, בשמואל א' פרק י', מעניין להזכיר, זה, בקורת זה לא הוזכר, כי אין שם גבעון, אבל שם משהו מעניין. כן, טוב, אני אסיים בזה. שמואל מושך את שאול ואומר לו, בדרך הביתה תפגוש שלוש תחנות, בתחנה האחרונה גבעת האלוהים אשר שם נציבי פלישתים. גבעת האלוהים כנראה גבעון, כאן נמצא המקדש וכאן יושב נציב פלישתים, כי זה מקור מאוד מרכזי. ושם שאול פוגש את הדוד שלו, כלומר משפחת שאול יושבת בגבעון, אבל כששאול מלך הוא עבר למקום אחר, לגבעת שאול. תודה רבה, חזק וברוך. נעבור רק באמת בקצרה, נתחיל את הסקירה הארכיאולוגית ואז אנחנו נפרט רק בכל מקום ומקום. אגב, כשאנחנו מחפשים הצעת זיהוי לערים מקראיות, היכן היא גבעון, בדרך כלל הסדר היא קודם כל היגיון גיאוגרפיה, אנחנו מחפשים לפי הסיפור במקרא היכן העיר משתלבת במרחב, ובאותו מרחב מנסים לזהות את העיר. אז זה התנאי הראשון, כמובן היגיון גיאוגרפי. התנאי השני הוא כמובן שכשאנחנו נזכור את המקום שבו אנחנו חושבים שנמצא אותו אתר, הוא צריך שיהיה לו ממצאים אותה תקופה. אם אין נמצאים אותה תקופה, אז מה לעשות, לא היה. אם יש לנו מזל, יש לנו גם שימור שם, והארץ כאן נושאת את שמותיה ומשמרת המון המון שמות. אמנם שימור שם זה לא ערובה כי אכן מדובר באותו מקום, אלא זה צריך להיות צירוף, כמו שאמרנו, היגיון גיאוגרפי, ממצאים מאותו תקופות שבהם מסופר במקרא,
וכמובן, אם יש שימור שם זה עוד יותר טוב. הדבר הכי טוב זה אם מוצאים גם כן את שם העיר באתרה, זאת אומרת מוצאים משהו עם השם של העיר במקום, וזה שזה קורה כולם צוענים ושמחים. אז כאן יש לנו את כל הדברים הללו. הראשוני, אגב, הנושאים כבר בימי הביניים, כמו פון טרוליו, לא חמשנה, מ-66, ופוקוק מ-70, בקיצור, אלה מזהים כאן את, את גבעון, הם מזהים באופן טבעי כאן, בגלל שם הכפר אל-ג'יב, זה התל העתיקן, הם באופן טבעי מניחים שמדובר בגבעון. רובינסון במחקר של השמות ממש מזהה כאן ואומר כאן זה המקום, אבל עוד פעם זה הצעת זיהוי שלהם, כי למשל אלט בעקבות הניתוח שלו את אובזביוס והתיאור שלו, איך נמצאת גבעון, חולק על הזיהוי. אז ב-1870 מגיעים לכאן ה-PEF והם סוקרים כאן את המקום, הם סוקרים בעיקר את מערכת הקבורה, הקברים מתקופת, היום אנחנו יודעים שזה לתקופת בית ראשון, הם מייחסים אותם דווקא לתקופה הרומית, לקברים עם משכבי ראש מפוארים, והם מייחסים אותם לתקופה הרומית, טוענים שהמשכבים זה כדי להניח סרקופגים, והמאספות, הם מזהים אותם כמקום להנחת מנחות, קורבנות או תכשיטים וכן הלאה והלאה. הם לא מצליחים לראות את הבור הזה שנמצא שם ואת היקב, כי זה מכוסה כולו באפר, בסחף, הם לא מצליחים לזהות. הם גם לא מצליחים להיכנס למערכת המים כיוון שהיא חסומה, ולכן כל שנותר להם הוא רק את לתארך את התל ואת הקברים בו. ומעניין הוא שדווקא בתקופת השלטון הירדני, אז בחור שגר כאן בסביבה, בבית שכנראה נמצא כאן מתחת, חופר כאן למטרות חקלאיות, מוצא קבר מפואר מהתקופה הישראלית, מזמין את הארכיאולוג הירדני דג'אני, כן? והוא מוצא בקבר הזה 500 כלי חרס שונים, מתוכם 233 נרות חרס שאופייניים לסוף תקופת הברזל. נמצאו פה תכשיטים, ראשי חיצים, חרפושיות, סך כל המכלול הזה מתארך את מערכת הקברים למי ממש תקופת הברזל אחת, מה שנקרא תקופת יהושע בן נון והשופטים, ועד סוף תקופת המלוכה. בגלל שרוב הקברים שהיו כאן לפני זה נשדדו, הרי שהמערה הזאת דווקא היא והממצאים בה היו מקור מאוד מאוד חשוב ללמוד על התיארוך ועל האופי של התל. מערה מאוד מאוד חשובה, והדוח של דג'אני, דווקא ארכיאולוג ירדני, מאוד מאוד מפורט ומשמש עד היום כאחד מהממצאים החשובים בתל. ב-1956 מגיעה לכאן המשלחת החפירות הראשונה של עירוב של אוניברסיטה בפילדלפיה, מכון לחקר אמריקאי וכן הלאה והלאה, אבל כולם בראשות ארכיאולוג בשם פריצ'רד שחופר כאן מ-1956, מספר עונות 56, 7, 9, כן, 60, 62, והוא מוצא כאן את הממצאים המרתקים שאנחנו רואים. אז קודם כל הוא מוצא את מערכת המים, שני מערכות, מערכת ראשונה היא מערכת הבור שאנחנו תכף נבקר בה, בריכה חצובה בקוטר של 11.80 סנטימטר, עומק של 10.80 ואז ירידה ב-79, בכל אופן אנחנו תכף נתעכב יותר כשנגיע לשם. בסך הכל יורד לעומק של 24 כמעט וחצי מטר מתחת למפלס של העיר. פריצ'רד מעסיק כאן שני משמרות של עובדים שעובדים כאן בקצב בערך של כל פועל קוב אפר ליום, ומוצאים מכאן בשביל לחשוף את הבריכה הזאת 3,000 בערך קוב של אפר כדי לחשוף את המנהרה, ומוצא בה ממצאים שתכף ז'אבו יעריך בהם בנושא של קנקני גבעון. עוד משהו מוצא כאן זה את היקב שגם עליו תכף יסביר ז'אבו, היקב שאנחנו נמצאים עליו, שאמרנו שנתן את השם המדע יקב גבעון לכל היקבים מהסביבה, סליחה, מהטיפוס הזה שנקרא יקבי גבעון. בסך הכל באמת מערכת, הוא חושף כאן למעשה את רוב התל, מה שהוא לא מצליח לגמרי במלואו זה לחשוף את כל מערכת המים, לא תחשף בהמשך יותר. אגב, הוא מוצא כאן גם תקופה במדרון המערבי, הוא מוצא כאן קברים מהתקופה הכנענית הראשונה, זאת אומרת תקופת הברונזה א' ותקופת הברונזה 2, זאת אומרת שהעיר הייתה כבר עיר בראשית התקופה הכנענית.
הקברות, הקברים של קברי בית ראשון נמצאים במדרון המזרחי. מי שרוצה להרחיב על הקברים הללו מוזמן לקרוא שני מאמרים, אותו מאמר בעצם שפורסם פעמיים, פעם אחת בקובץ שומרון ובנימין שנערך על ידי ז'אבו, פעם שנייה בנקרות צורים בית הספר שדה אופרה, שמסביר ומתאר את הקברים המפוארים שנמצאו כאן מבית ראשון. זה מרגש כמו שאמר ז'אבו, כי קברים כאלה הם כנראה בית שאול, קברים מפוארים, משכבי ראש, מאספות וכן הלאה והלאה. אני אומר רק במאמר המוסגר שהקברים כאן שמו איזשהו כמעט קץ, לא לגמרי, אבל לוויכוח לגבי האמה הראשונה. אנחנו יודעים מתקופת בית ראשון על שני מידות לאמות, אחת 42 סנטימטר והשנייה, סליחה, אחת 45 סנטימטר, השנייה של 52.5 סנטימטר. הייתה מחלוקת בין החוקרים מתי הייתה האמה הקדומה, מהי האמה הקדומה שנזכרת בדברי הימים, ואלו הוסד שלמה לבנות את בית האלוקים אורך האמות במידה הראשונה. מה הייתה המידה הראשונה, אם זה הייתה 45 או 52? היו דעות לכאן ולכאן, עם כל מיני הוכחות מקברים בירושלים וארמון לחיש וכן הלאה והלאה, אבל התיארוך של המערות הקבורה כאן למאה השישית לפני הספירה מלמדות שככל הנראה האמה הראשונה הייתה דווקא האמה הקצרה יותר של ה-45 סנטימטרים. אז עכשיו אני מזמין אותך לתת שנייה על היקב ועל הקנקנים, ולאחר מכן נעבור לבריכה. שלום לכולם, אני אתחיל לפני שאנחנו מדברים על משהו פה, אני חושב בכמה הערות. לא ברמקול. קודם כל, כשאנחנו מדברים על השיבים, כפי שכבר הוזכר קודם, שלושה ריכוזים של השיבים, אחד השיבים נמצאים כאן, שניים נמצאים בשכם, שלוש נמצאים בבקעת מצפה מזרחה, זאת אומרת מתחת לשרמון, חלק המזרחי של הגליל העליון, הגליל התחתון, בכל האזור ההוא. אחת השאלות הגדולות על ספר יהושע זה איך אנחנו מסבירים את העובדה ששכם לא מופיעה. זאת אומרת, יש שני כינוסים, שני פרקים אחרונים בספר יהושע מדברים על שכם, אבל מה, לא כבשו את שכם? כבשו את האזור שמפה ודרומה וכל האזור של הגליל, פחות או יותר וזהו, ואת שכם לא כבשו. התשובה שאני נותן היא תשובה חצי תיאולוגית, שבאה ואומרת, הסיפור שבני ישראל כובשים את אזור שכם מופיע כבר בספר בראשית, שבני ישראל כובשים את אזור שכם, ולכן לא צריך לחזור על הסיפור הזה בספר יהושע. בהחלט ייתכן מאוד שהמלחמה בשכם לקחה הרבה זמן. כתוב בספר יהושע, ימים רבים עשה יהושע מלחמה את כל הגויים האלה, ובתוך כל זה נכנס גם האזור של שכם. התנ"ך לא צריך לפרט את זה בספר יהושע, כי בספר בראשית הוא כבר דיבר על זה שבני יעקב הורגים את אנשי שכם, בוזזים שם את כל מה שיש לגזוז, וברור לכולם שהכוונה היא לא רק לעיר, אלא לכל האזור. יותר מזה רבותיי, אם אנחנו באים ואנחנו מדברים עם בריטים הגבעונים, אני יוצא מתוך הנחה שאם אנחנו מדברים על איזושהי בריטים אחוזים והאחוזים של גבעון כפופים לישראל, הם מכפיפים לישראל את כל החוגים שבכל הארץ. זאת אומרת, ברגע שישראל מגיעים הנה, שמים יד על גבעון, גם כל האזור הצפוני, עד עמק ישראל, כל האזור ששכם שולטת עליו, ויש לנו פחות או יותר את האזור של שכם, הופך להיות שטח ישראלי, והכתוב לא צריך לבוא ולפרט את זה עוד פעם. זה אחד. שניים, הרעיון פה של קריאת הערים זה אנשים שהיו טובים בחטיבת ביצים ושואבי מים, אנשים שהיו אנשי בארות. אני שמעתי את הרעיון הזה לפני, אני יודע מה, 40 שנה ממורה שהצטרף
בקבוקת מטיילים בתיכון שליד האוניברסיטה פה, יוסף משהו, לא זוכר זה שם משפחה שלו, אבל הוא התחיל את הדברים בצורה הבאה. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא בטוח שזה נכון, אבל זה יפה. ואז הוא אמר את הרעיון הזה, אמרתי לו, הרעיון יפה, וגמה. זאת אומרת, הבן אדם יודע את מקומו, לא בטוח, אי אפשר לחתום על הדברים האלה, מצד אחד, אבל הרעיון, רעיון יפה, אין מה לומר. אם אנחנו אומרים, לדבר על מה שיש לך, בואו נתחיל בנתונים, אחרי זה נפתח את התנ"ך. קודם כל כך, יש לנו כאן שטח יחסית קטן, שאנחנו רואים שבעומק לא גדול מפני הקרקע, מפני הקרקע אפשר לראות, אנחנו מגיעים לסלע הטבעי. הסלע הטבעי נחפר פה, נחפר גם קצת ימינה ושמאלה, אבל ימינה ושמאלה לא מצאו שום דבר, ולכן גידרו רק את החלק הזה. ובחלק הזה אנחנו נוצאים כמה וכמה בורות לא טבעיים, אלא בתוך הסלע הטבעי הגיע האדם, לך תדע מתי, מצב את הבורות האלה. כשאנחנו מסתכלים על הבורות, התמונה שמתקבלת היא שלכל בור ובור יש איזה עומק של 0.5 מטר, לפעמים יותר, בור עגול, ואז הבור הולך ומתרחב. זאת אומרת, אם אני לוקח ואני עושה חתך של הבור, אני מקבל איזושהי צורת פעמון. הצורת פעמון הזאת, שהתגלתה לראשונה כאן בגבעון, קיבלה את השם בורות גבעון, ומזה זה רץ הלאה לכל מיני מקומות אחרים. מה מצאו בתוך הבורות? מה שמצאו בתוך הבורות זה קנקנים, פחות או יותר ימי בית ראשון, לאורך כל התקופה של מבית ראשון, בעיקר סוף הבית, אבל בגדול אנחנו מדברים על בית ראשון, וקרוב לוודאי שהקנקנים האלה שימשו בשלב שני של עבודת הגפן. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים יקם, אנחנו צריכים להיזהר. יקם מורכב משני חלקים. חלק אחד זה הענבים שמגיעים מהכרמים, שנמצאים איפה שלו. ובנקודה מסוימת אנחנו דורכים את הענבים בגב, ואז יוצא מהם מיץ הענבים. ברוב המקרים הגישות האלה לא נמצאות בתוך העיר, הן נמצאות בשטח. ובשטח, אם אני מוצא גג, קרוב לוודאי שאני צריך להרים את העיניים ולהסתכל ימינה ושמאלה, כי כל השטח בימים עברו היה נטוע בקטנים. והשלב השני הוא לקחת את מיץ הענבים, להכניס אותו לנחלים, לקנקנים, לשמור אותו במקום אפל וקר, במערות או בפתוחים או בבורות כאלה חשובים, עד שהוא גומר את התפיסה. ואז אפשר לדבר על הפריאה, אם צריך לעשות את כמה דברים, אבל זה שני דברים שונים. אם אני לוקח את הענבים מהזרמים, איפה שהם נמצאים, ואני מביא אותם אל תוך העיר, לעבוד עליהם בתוך העיר, אני אגיע עם 50% מהתוצרת שיש לי. ולכן השלב הראשון, הדריכה נעשית בחוץ, נעשית בזרמים, ולתוך העיר מגיעים רק בשלב השני. כל זה בשונה מהעבודה על הזיתים להפקת השמן. כשאני לוקח זית או זיתים או פק של זיתים, מעביר אותם ממקום למקום, הפחת הוא קטן מאוד. ולכן את כל העבודה של הזיתים אני עושה במקום אחד, וברוב המקרים אני לא עושה את זה בשטח, אני עושה את זה בשטח המוגן, בתוך העירייה זה משהו כזה. את הענבים שמהם עשו את מי שהענבים כאן דרכו בגיתות שהיו מסביב. בואו נרים את העיניים, תקופת המקרא, כל מה שיש לנו כאן מסביב, הרוב שיש לנו כאן מסביב, וכרמיה. אחרי שמילאו את הקדים, את הקנקנים, מעמיץ ענבים שזרם מהענבים אל תוך היקב שבגד, כנראה שהמילה יקב בהתחלה, זה החלק התחתון, הבור, הנקב, הבור שאליו זורם מיץ הענבים. אז זה מה שקורה בגיסות. ואז אנחנו מגיעים הנה, אנחנו מגיעים הנה, זה לא המקום שדרכו את הענבים. פה כבר לא היה שום עינה, כמו מה שהיה, וקנקנים, קנקנים מלאי מיץ ענבים. ומכניסים אותם פנימה. מכניסים, סוגרים, נותנים להם את הזמן שלהם, תלוי כמה זמן צריך, תלוי באיזו עונה של השנה, אנחנו נמצאים ועוד כל מיני דברים. בסופו של דבר, כשאתה מגיע כארכיאולוג ואתה בודק מה מצאת פה, אז מה שנמצאו פה למעלה זה שברים של הרבה מאוד קנקנים כאלה,
הקטע המרתק הוא שעל חלק גדול מהקנקנים, מהידיות של הקנקנים, יש כתובות. והכתובות הן בכתב עברי כדוק. עכשיו אנחנו נפעיל את הקבוצה. כל מי שיש לו שקל בכיס שיוציא אותו, כל מי שיש לו 10 שקלים בכיס שיוציא אותם, אני לא לוקח את הכסף, הכל בהתנדבות. על השקל, לא הוצאתי. תימנים מוחרגים מההוראה, תימנים מוחרגים, זה השפיה של 10 דקות בארנק, לא רוצה אין לנו זמן. על השקל, בצד אחד כתוב אחד, שקל ישראל. בצד השני יש שני סמלים, סמל אחד קטן קטן, סמל של מדינת ישראל היום, דבר חשוב כשלעצמו, דבר גדול כשלעצמו, אנחנו רואים שיש עכשיו ליום העצמאות, מדינת ישראל זה באמת מהניסים הגלויים שבדורנו. אבל הסמל על השקל הוא קטן. הסמל השני שישנו שם זה סמל של איזה צמח שיש לו 3 עלים, לכל עניין נקרא לו צמצם, כי פלטה ו3, וזה הסמל של מדינת יהודה בתחילת ימי בית שני. בתחילת ימי בית שני. ואומר היום לפני 2500 שנה. ואנחנו מדברים בעם ישראל, אנחנו לא מדברים ב-200 שנה. כמה שנים יש לארצות הברית עצמאות? 247. 300, אתה מקבל הרבה עוד. כשאנחנו מדברים על עם ישראל, אנחנו מדברים באלפי שנה. 2500 שנה הסמל היה טלטן אחר. וליד הטלטן בשקל, מי שעושים, יש 3 סימנים קטנים. 3 הסימנים האלה מימין לשמאל, ובגלל שזה מטבע, אז זה מלמטה למעלה, כתוב יוד ה' ד' יוד ה' ד' אפשר לקרוא את זה בארמית יהוד בלי הבעל תתחסרי אפשר לקרוא את זה בעברית יהודה בלי הבא ובלי ה' בסוף תתחסרי זה הכתב העברי הקדום של תחילת ימי בית שני למי שלא מצא שקל בכיס ויש לו 10 שקלים, 10 שקלים הם מה שיש עליהם, זה דגם של מטבע מסוף ימי בית שני, ימי החורבן והלאה, כתוב על זה לגאולת ציון גם בכתב העברי הקדום וגם בכתב העברי שלנו, ומי שמנסה להשוות בין הכתב העברי הקדום של השקל לבין הכתב העברי הקדום של 10 שקלים, מגלה שעברו בערך 400 לפי חז"ל, 600 לפי המחקר, שנים בין תחילת בית שני לסוף בית שני, והכתב השתנה קצת, התקדם. בסופו של דבר הכתב העברי הקדום מופיע לנו לכל אחד מאיתנו בכיס, בארנק, על השקל. מה שמצאו כאן זה הידיעות, ועל הידיעות יש כתובות בכתב העברי הקדום. הכתב העברי הקדום יש בו רק 22 אותיות. אין אותיות סופיות. זה אומר שמי שרוצה ללמוד כתב עברי קדום, עשינו לו מראש הנחה, הוא צריך ללמוד רק 22 אותיות, זה מאוד פשוט. אפשר לעשות עם זה גם כתב שידה וכולי, ככה, יכול להיות גם חי ונושם הדבר העתיק הזה. עוד נקודה אחרונה, בכל הכתובות העבריות, ברוב הכתובות העבריות הקדומות, בין מילה למילה יש נקודה. לא רווח. בין מילה למילה יש נקודה, שיהיה ברור. אני מדבר על הכתב העברי הקדום, כל מי שעולה לו בראש, שומרונים, כתב בעברי קדום, נקודה בין מילה למילה, נכון, אבל לא קשור לענייננו כרגע. מה יש לנו כאן? על הידיעות כתוב כל מיני דברים. על חלק מהידיעות, תשובות האותיות, ג' ב' ע' נון, איך כותבים נון בכתב עברי קדום? נון רגילה. לא נון סופי, אין אותיות סופיות בכתב עברי קדום. ג' ב' ע' נון, בלי ו' בין העין לנון, נותן לנו את השם של המקום, גבעון. אם אתה ארכיאולוג ואתה חופר ואתה מוצא אות אחת, אתה חוגג, אתה מוצא מילה, אתה חוגג, ואתה מוצא קנקנים כאלה, החגיגה היא מעל ומעבר, כשאתה מוצא את השם של המקום שבו אתה מזהה את העיר הקדומה וכו' וכו' בכתב הקדום, לא בגלל קצת צפונה יותר, לכיוון ההוא יש כבר ערבי שנקרא שדרה.
ידרה או גדו. על חלק מהידיעות כתוב ג' ב' ע' נ' נקודה ג' ד' ר'. איך אני קורא את המילה ג' ד' ר'? או ידרה בלי הרי זוותוב או גדו רבם. זאת אומרת, אנחנו מכירים בין הגיבורים של דוד אחד שהוא הגיבורתי ידרה, ואנחנו רואים בין דיבורי דוד אחד שהוא מן הגדור. אם יש לי כאן חרסים, גדיות, וכתוב עליהם גבעון, וכתוב גבעון גדל, גבעון שליד גדל, אז אני ככה הולך על קרקע פתוחה. אבל הקטע המרתק יותר, זה לא רק השמות של המקומות, של המקום הזה, זה מקום מוזר, אלא זה גם שמות של אנשים. כל מיני שמות. שניים השמות הם השמות הבאים: ח' נ' נ' י' ה' נקודה נ' ר' א' חנניה נרה, כנראה השם של בעל הכד, כנראה השם של בעל חלקת הכרך, כנראה השם של מי שהאזור, התכולה של הכד וכולי היה שלו. אפשרות אחת. אפשרות הפוכה זה שהכד הזה הולך אל פלוני אלמוני, שנקרא כך וכך, השם שלו מופיע לו. עכשיו ברשותכם, אנחנו נחבר את הנושא הארכיאולוגי למה שמופיע לנו בתנ"ך. כבר הוזכר קודם שאנחנו מדברים על המשפחה של שאול, שנמצאת כאן. אני קורא בשמואל א' י"ד: היו בני שאול יונתן וישבי ומלכישוע. יונתן וישבי ומלכישוע, אנחנו יודעים שהיה לו עוד שנקרא איפרופת, בשם שתי בנותיו, שם הבחירה מירב ושם הקטנה מיכל, בשם אשת שאול אחינועם בת התימה, בשם שר צבאו אבינר, אבינר בן נר, דוד שאול, וקיש אבי שאול, ונר אבי אבנר, בן אבי אש. זאת אומרת, דוד שאול, הפסוק מסביר לנו מיד, קיש אבא של שאול ונר אבא של אבנר, בן אביאל, שניהם הם בני אביאל, זאת אומרת שאול ושר הצבא שלו היו בני דוד. מה קורה של דוד, אנחנו בתמונה. דבר אחד חשוב לזכור, לא ממנים אנשים לפי קרבה משפחתית אלא לפי קישורים. והנה ההוכחה. ההוכחה המוחלטת היא שלמרות שהם קרובי משפחה, גם זה וגם זה, א', נאמנות מוחלטת לשליט, אף אחד מהם לא מנסה לתפוס את השלטון בכוח, לא אצל שאול ולא אצל דוד, למרות שהם קרובי משפחה ולמרות שכל אחד היה יכול לטעון כל מיני טיעונים אחרים. אני לוקח את הסיפור הזה והופך את זה לצד החיובי שלנו. בענייננו, התמונה שמתקבלת כאן, כשאנחנו מסתכלים את זה בספר שמואל, זה שלשאול יש שחר. שונה מדוד דרך אגב, ולשאול יש שלושה בנים לפי מה שכתוב כאן, עוד אחד לפי שאר הסיפורים, ושתי בנות, שתי בנות ושישה ילדים, ואנחנו מכירים עוד נכד אחד, וזהו. מסיבושת, לא איש בושת שהיה בן של שאול, אלא מסיבושת שהיה הנכד. לגבי מסיבושת, עוד חצי מילה. גם הבן שלו נזכר, מחיבור שלו. כן, ויאמר המלך, שמואל ב' ט', ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול ועשה עמו חסד אלוהים, ויאמר ציווה אל המלך, עוד בן ליונתן נכה רגליים, ויאמר לו המלך אפוא, ויאמר ציווה אל המלך, הנה הוא בית מכיר בן עמיאל בלא דבר. מכיר בן עמיאל נמצא בלא דבר. מי שהיה איתנו לפני יומיים בעתיק הירמות והתפספס ולא הגענו לתשתית מערב, אז לא יצא לנו לראות מרחוק פעם בשטח הירדני שנקרא יגדר.
והכפר ההוא, יסגר, יסגר, הוא הכפר שממנו יצא. אחרי שנה בטלף כבר הסתפרר, הרוצח של שבע הנערות ואי השלום. אי השלום או אי השלום. וענייננו, מקובל לזהות שם ולא דבר, את מקומו של אותו המחיר בן עמיאל, שם, ואני חושב שבגדול הם מאוד מחסידי בית שאול, שלהם כמובן תומכי דוד. אותו בן של יונתן נמצא אצלו. עכשיו, התכונה שמתקבלת היא שכשאנחנו מדברים על משפחת שאול, זה משפחה של שישה ושמונה, משפחה קצרה. זאת אומרת, יש אבא אמר, יש לו בני דודים וכולי, אחד מהם נמצא קצרה, שישה ילדים, נכד, אולי עוד אחד ומין, ובזה נגמר על סיפור. עכשיו חברים, זה כבר הסכים קודם, אנחנו עוברים לדברי הימים. דברי הימים א' פרק ח'. דברי הימים א' בכלל נותן לנו את רשימות היחס של השבטים. אחד החלומות שיש לי, אני מקווה שאני אצליח להגשים אותו, זה ללמוד את הספר הזה מהסוף להתחלה. אם אתה לומד אותו מהתחלה ועד הסוף, אתה מתחיל בפרשת השבוע שכולנו מכירים, אתה נכנס אחרי זה לנביאים ראשונים, המון סיפורים. נביאים אחרונים זה כבר מאוד בעייתי. כן, תועלת קוראים, אני יודע, בשיר השירים גם כן וגם מגילת איכה. מי מגיע לדברי הימים? מתי פתחנו פעם אחרונה ספר נחום? במקרה עלה לי בראש. ועוד כל מיני. אבל אם אני קורא בדברי הימים בהתחלה, אדם שת אנוש, כנען מעללי לי ארץ, אנוך מתלשל אחלמת נועה, זה הפסוקים הראשונים בדברי הימים, ואני רוצה להרחיב עליהם, אני הולך לפרשת בראשית, אני מדלג עוד כמה פסוקים קדימה, שמר פרשת שלח, עבר פלג רעות, סיוג נחור, שרח, אברהם, הוא אברהם. אז אם אני רוצה להרחיב עליהם, אני חוזר חזרה לספר בראשית, ועל ידי כך הצלחתי גם ללמוד דברי הימים, וגם ללמוד את מה שכולנו לומדים כרגיל, מה שנקרא בעברית, תנסו את זה בבית. זה עובד, ופתאום גם מגלים כל מיני שינויים. אחד השינויים זה המשפחה של שאול. אז אני קורא. ובגבעון, ישבו אבי גבעון, אין לו שם. ושם אשתו מערכה, ובנו הבכור אבדון וצור וטיש, ובעל ונדב, ובדור, שם היישוב הקרוב, ואחיו וזכר. ומקלוט הוליד את שימה, ואפמה ישבו נגד אחיהם, ישבו בירושלים עם אחיהם. ועכשיו מגיעה הרשימה הארוכה. ונר הוליד את קיש. פה נר הוא סבא של שאול, ולא דוד, בסדר? ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול, ושאול הוליד את יונתן ואת מלכישוע ואת אבינדב ואת אשבעל, ישבוש את בלעיל, ובן יונתן מריב בעל, ומריבל הוליד את מיכה, ובני מיכה פיתון ומלך ותעריה ואחז, ואחז הוליד את יועדה, ויועדה הוליד את הלמת, והלמת ואת הזמוות, ויועדה הוליד את הלמת ואת הזמוות ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצא, ומוצא הוליד את בנעה רפא בנו, אלעצה בנו, עצל בנו, ולעצל שישה בנים ואלה שמותם, אז זריקם בוחרו, וישמעאל ושעריה ועובדיה וחנן, כל אלה בני עצל. ותרשו לי לעצור פה, כי בסופו של דבר יש לנו כאן רשימה ארוכה מעניינת כשלעצמה. אני מבין למה משרד החינוך הוציא את זה מהחומר. אבל החומר כאן הוא מרתק בצורה בלתי רגילה. מה שאנחנו מגלים כאן זה שנר הוליד את קיש וכולי וכולי וכולי, והאחרון ברשימה הוא להצל שישה בנים ואלה שמותם, עזריקם וכרו, וישמעאל ושעריה ועובדיה וחנן. ומה אני מוצא כאן בחרסים? אני מוצא ידיד, ועל הידיד כתוב לי חנניה, נקודה, נון ריש א', נרע, נין ונכה של אותו נר. עכשיו למי שלא מאמין, יש חולה, זאת אומרת נגסים של חותם, שסגרו איתו מוסף, מאיזרים,
כתוב עליו רחיהו בן נריהו הספר. רחיהו בן נריהו הספר. ברור לכולם שזה ברור בן נריה הספר. חסר, וזה, המילים מלאות פה, המילים חסרות כאן וכולי. אם יהיה כתוב לי כאן חנניה נקודה מרה, אני לא מסוגל לחלוטין ותלוך למציאות, כי אני יודע מה אני אומר, מין ולא. עכשיו, התמונה שמתקבלת היא תמונה רחבה עוד יותר. בין היתר אני קורא ככה: ואחז הוליד את יהועדה, ויהועדה הוליד את אלמת ואת עזמוות ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצר. אומר פרופסור דמפי, רשימות היחס בדברי הימים מורכבות משתי רשימות שונות. אחת היא רשימה גניאולוגית, מי בן של מי, מי אח של מי, מי לפני מי, מי אחרי מי, ההבדלים בין דברי הימים לבין הספרים שקדמו להם, ההבדלים בתקופות, וגם תפרוסת יישובית, איפה אנשים יישבו. התמונה שמתקבלת כאן היא התמונה הבאה: בגבעון ישב סבא של שאול. בשלב מסוים מי שממשיך לשבת כאן זה משפחת נר עד החורבן, עד חנניה לוחסן חנן שראינו ברשימה כאן, מה שנקרא במושבים בן ממשיך. שאול, או סליחה, קיש, אבא של שאול, לא יושב כאן, יושב בצלה, סליחה גם מאיר, לא צלה, אלא צלה, בצלה האלף. אני חושב שצלה זה מה שנקרא אחיך בתרומן, של יאחיך בתלמטרי, קצת מערבה מכאן, שם יושב קיש. איך אני יודע? דוד לוקח את עצמות שאול מיבש גלעד וקובר אותם בצלה בקבר קיש אביו. קיש לא ישב כאן איזשהו גדל. קיש הלך והקים לו יישוב חדש, איך אני אגיד מילה על החדש. דוד שאול גר בגבעת האלוהים. שאול הולך ומכיר עיר חדשה שנקראת גבעת שאול. מה קרה? התשובה היא, התשובה שלי, כל הסיפור של פילגש בגבעה זה הפוך. פילגש בגבעה מביא אותנו למצב אי אפשר להפסיק אותה. פילגש בגבעה מביא אותנו למצב שמשפט בנימין נשארו רק 600 גברים. שזה אומר כל היישובים כאן רצים לגמרי. ומה שצריך לעשות בשלב הבא, שאול בקנותו ליהודה וישראל, לבוא ולחדש את היישוב הבנימיני בארץ בנימין. אתם רוצים לקרוא לזה נוער הגבעות? נקרא לזה נוער הגבעות. כל אחד ואחד מקים יישוב חדש, לא חדש, מחדש את היישוב שלדעתי מי שנכנס אליו בינתיים הם הגבעונים. ועל ידי כך חיברנו את כל הסיפור. אותו יהועדה, בן אחד שלו מקים את אלמת ליד הנתות של היום, ובן אחר שלו מקים את חיזמה, מה שנקרא אז מוות, הוואדי שביניהם, עם כל היישובים הקדומים, ועם הבית של מאיר החדש שנמצא שם נקרא ואדי זמרי. שלושת השלוחות האלה והוואדי יוצאים מצל אל פול, מה שנקרא גבעת שאול. אנחנו רואים את הפסוק הזה ממש בשטח. הבן של אחד מהם עובר לצד השני והוא מקים את מוצא, מה שאנחנו קוראים היום מוצא. זאת אומרת, התמונה היא שמה שמופיע לי כאן בממצא הארכיאולוגי משלים לי בצורה יפייפייה את מה שמופיע לנו כאן בתנ"ך, ואני מקבל כאן עוד תמונה על גבי תמונה על גבי תמונה. כשישראל מגיעים הנה, אז הגבעונים פורצים את הברית, ועל ידי כך כל השטח החיובי עובר לשטח ישראל. סיפור פילגש בגבעה, שהוא סיפור יהודי פנימי, טרגי, מביא אותנו למצב שכמעט מוצמד שבט מישראל, וקומבינה על גבי קומבינה צריכים לעשות זה ששבט בנימין ימשיך הלאה, אבל כדי שהוא ימשיך הלאה הוא צריך גם לתפוס חזרה את נחלתו בארץ. ולתפוס את נחלתו בארץ עולה לי גם מהניתוח של רשימת היחס של שבט בנימין ומה שמצאנו כאן. תודה רבה לזבור. תודה רבה. תרגיל שופח, מעיין שופח. אנחנו לבור נחזור בסוף. למה? אנחנו נרד עכשיו במערכת המים. בזהירות, המדרגות חלקות. כמו שאמרנו, מי שרצה להיכנס לתוך המים כבר מעכשיו שישים עליו נעליים. אני רוצה להגיד ככה, לגבי הנקבע למטה. המים מגיעים בבריכה. אפשר להגיע עד לבריכה ולא להיכנס אליה. יש שם יציאה לבחוץ ולהגיע למערכת מהצד השני. מי שרוצה להיכנס לתוך מערכת המים, המים מגיעים עד גובה המותניים.
מים מאוד מאוד קרים, לא להיכנס לקפים, כי יש בתוך המים דברים דוקרים וקוטפים עלולים להיפתח. בשביל להיכנס לנקבע צריך לטפס מעל קיר שהוא קצת חלק, בתוך הנקבע לא ללכת לקפים בגלל שיש גם כן אפשר להתעקר ולחפש לא נעים. מי שלא רוצה להיכנס למים, יש למטה בקצה הנקבע פתח יציאה החוצה שמוביל להמשך המערכת מבחוץ. אז אנחנו נתחיל לרדת בזהירות בנפים, מי שרוצה כבר לבוש משהו נגד מים אז, או להוריד בגדים, אז בצניעות כמובן. תכנס עם נעליים.